בואו ננסה לעשות איפור לתחפושת אבס, בדגש על ננסה. כל מה שאני רואה בפינטרסט מכוער למות, אז אני לא יודעת איך יצא לי. נתחיל מבסיס של קונסילר, ואני שמה סלוטייפ רפואי, זה ממש מונח שאני המצאתי בעצמי, בקצה של העין, כדי שיהיה לי את השבלון על הצלליות. אני לוקחת מברשת קטנה ואני מתחילה מהירוק המנצנץ הזה, אני אשים אותו בקצה של העין. אני מרגישה שלוק של טווס אמור להיות מנצנץ, אבל עדיין שמקסי. שכאן אפשר לטעות מלא, כי את תראי כמו ילדת בת מצווה, ואת זה אנחנו לא רוצים. אל תעלבו, כן? כי אני בת 25 עוד רגע. אני לא יודעת בת מצווה. יש לי כאן צללית נצנצים שהזמנתי במיוחד משאין. אני לוקחת מברשת יחסית פלאפי, אני אניח אותה באזור הזה. לא, אבל אתם מבינים כמה שהיא יפה. עם אותך, כמו שאת, מפה לדרג. אני שוקלת איזה צבע לשים בקצה, כי אין לי את הכחול הזה ביותר כיף. איך טווס נראה? טוב, כן יש לנו שחור, ומסביב יש חום מקרק כזה. אני מערבבת את זה עם קצת ירוק. בשביל זה אני לוקחת מברשת קצת יותר מדויקת. פשוט נכנסת עם זה לפה, ואני לא יותר מדי משתגעת עם הצבע. ועכשיו אני לוקחת צללית שחורה, הקצה של העין, ואני מטשטשת אותה ממש בעדינות למעלה. אני עדיין רוצה שהיא תיתן לי את הווינג הזה, והיא לא תהיה כזה. אוקיי, ועכשיו לרגע האמת. רק אחרי שמורידים את זה אפשר באמת להבין איך זה נראה. זה יפה! אני אעשה רגע את שאר הפנים. עיפרון שחור בתוך העין, בשביל המראה השמקסי. אנשים ממש נבהלים ממני שאני שמה את העיפרון ככה. אבל איך שמים אותו אם לא ככה? עם מברשת ממש פצפונת, ועם החום בהיר. נראה לי אני פשוט אמסגר קצת את העין. נשאר רק מסקרה. אני באמת בהלם שיצא לי כל כך יפה. וואו. זה גם בדיוק בצבעים. בואו נראה את זה עם התחפושת. וואו, זה האיפור עם התחפושת, זה פשוט אחד היפים. אם בא לכם שאני אעשה עוד איפורים לעוד תחפושות, תרשמו לי בתגובות למה אתם מתחפשים ולמה בא לכם שאני אעשה איפור, ואני אנסה. ביי.